רחפן. בואו אחורה. בואו אחורה. תעלו לגג פה. איזה גליצ'רים, יאללה. לא, זה לא זה. לא משנה, הכל רק טוב, מרימים תעלה לגג, רחפן. תעלה לגג. זה. מרימים שומע, זה רחפן גג רק, הכי טוב. תרגע. בוא. אבל אנחנו אתה לא מרימים יכול רק לעלות רחפן. לשם, אתה לא יכול לעלות לשם. מפגר, מה, בטח שאפשר. תרים אתה לא רחפן. יכול, זה הסוף של המפה לדעתי. ויראו אותך גם. בוא, יאללה. כולנו יכולים תרביץ. לעמוד? כן, כן. תרביץ. גבוה תרביץ. יותר. תגיד לי מתי להפסיק. עוד 3 כאלה, 1, 2, 3, סע. סע. זהו. יאללה, חבר'ה לא למות, בהצלחה. וואלה, כבר יורים עליי, תראה מה זה. הם כבר קלטו אותנו, אחד. כן. וואו, זה שוטו אחר. 2, 3, 4. מסכנים, הם רק עושים ספון. אני זורק לכם פה אמו. תראה את הטימייט שלנו. כן, הוא גם. איזה וואי, האבן. 99. שיהרגו אותו. צולפים מכיוון המים, יש שם איזה באגי כזה. לא, מעניין אם אני יכול. שימו לב שלא מורידים מת. אתכם. אני רוצה למות, אל תחי אותי. לא, תחי אותי אבל. אני- חבל לא הכריעת אותו, ירין. צ'יטר סווין. הם כתבו את זה? כן. כנראה הם לא מכירים את הגליצ'ים. צ'יטר סווין. לא יודעת אם אני יכול. כן, אשכרה. אפשר. מה? צלפו בי. עמית, אני בא. אני אשאר חי על זה בינתיים. יש לו איזה 150 מטר עליי, אני לא יודע איך הוא יגיע לשם. אני רואה אותו. הוא ממש רחוק. אני מת. בן זונה הרג אותי. הוא ממש רחוק. ראיתי אותו. אני בא לי. מוכר אותו? בבה. זה בסדר. פגעתי. אחד מת. זה כמו מטווח, זה קליל. בן זונה. שווה, איזה שטויות זה. הנה, הם צולבים לנו מהחוף. כן, הם ממש רחוקים. ירין, אני מת. הם מכירים בבני זונות. אתה גם מת? כן, תחי אותי. כולם מתים? כולנו מתנו נראה. לא, אני חי. אני עליך? הם כבר לא מתרכזים באובג'קטיב. הם מתרכזים בלצלוף לנו ואנחנו כל הזמן מחים אחד את השני. תשמע, הם רעים, כועסים של החיים. בתכלס אפשר לקפוץ פה, הנה בדיוק, רק באתי עליתי לקפוץ לשם. כן, אמרתי נגוון קצת. למרות שנשאר לי רק 10 כדורים, זה בעיה. אני בא להביא לך אמו. ככה זורק לך אמו. תראה. כן, לא יודע למה לא מקבל פה. לא יכול לקבל. זהר פה הם רססים. וואי, מה זה כועסים? בצדק. מה, אתה רואים את הצ'אט כאילו? כן. וואלה, שחר, עדיף לך לבוא לאיפה שאנחנו נראה לי. נגמר לי איך אני אמו עושה שאני תמיד יוכל לראות את הצ'אט? זרקתי לך. כשיש עוד.
עודה, זה אמור להקפיץ לך. זה לא עושה. אני בא אליך. גמרו אותי. אני בא. אנחנו... שוטר בורן אין אבן, לא? וואי! שוטר בורן. אני מת לראות את הצ'אט. הורידו אותי. אני לא יודע איך אני... בחיים לא נכנסתי לצ'אט, כאילו. שמע, הם לא מפסיקים לזוז, אני לא פוגע בהם. תראה, רובם פשוט מחכים בספון, תראו. הם כבר לא משחקים. איזה צ'יטרים. זה נובני. אני מלא. תצאו מקומבט. מה תעשה על האספון? מה מתצ'אט? יש? מה זה הפספוסים האלה? למה זה לא נותן לי? הנה. אתם ראיתם את הטיל הזה? הם ניסו כן, לראות כן. עלינו טיל כבר. היה פספוס. שמע, אני לא פוגע באף אחד. וואי, למה אני לא פוגע? מה קורה פה? משהו מוזר. כן. כן. כאילו מקודם פגעתי. היינו צריכים או להישאר הנה, על אני הגשר. פוגע. שתינו נובים. למה אתם לא יורדים פה למטה? כי נראה למעלה לי יש לי ירד פה אחלה הדורביליטי קאבר. של הנשק. הדורבילי. שולחים זה? פה טילים. הם נראה לי מנסים להפיל את הבניין. לא, זה לא הגיוני, אני אמור לפגוע את זה. לא, אני הורג. אני גם הורג. אנחנו פשוט נובים. בחוף? הם פשוט עומדים בספון, מסכנים. גמרו אותי. אני בא. מדיק! כן, אנשים יוצאים, ראיתי מישהו יוצא. לא בא לי לראות באלה בספון, הם מחכים לי. נגד מישהו אחר. אין לי בעיה לראות באלה בספון. כן, אז איינשטיין. אני אומר לכם, ירד לי הדורביליטי. אני לא פוגע. אני רק קורא ראשים, איזה מסכנים, אני לא פוגע גם. אני בא. אתם רואים משם, רואים טוב יותר? כן. זה מחוץ לקומבט אריה. אני משחק פה על המדרגות, כאילו, והולך לי לא רע. איזה צ'אט מסתכל. שם הנה, מישהו אחד מהם עולה זוחל. שם על הגשר. מישהו עולה על הגשר. אני רואה. יש שם רחפן גם. חכו, אני מחכה להוריד אותו. תעשו כאילו לא רואים אותו. כאילו לא רואים אותו. איפה אתה? צריך לפגוע לו ברחפן. יש למישהו אמו? זורק פה אמו. יש פה, כן. וואי, מהגשר. כן. וואי, מלא בגשר. הם גמרו אותי! אני מת. יואו. בני זונות. מאוחר מדי, פשים, יש לכם 18 חיים. טוב, אני הולך להגן על הפוינט. אני גם. נסיים את זה פה. כתבתי להם too late to stand on the bridge. איזה שרמוטה. איזה כיף זה גליצ'ים, תשמע, איזה כיף. יואו, הלוואי ולא יתקנו את זה בחיים, אחי, באמת. שווה את כל הכסף של המשחק הזה, באמת. It's crazy unbalance. יאללה לפרוץ! אי אפשר לעבור את הקו הזה. מה זה שהוא יכול הרימון הלם?
שלום. מהגשר הורידו אותי. ויקטורי. לא.